אנחנו על הגג של מחסני השוק בבאר שבע. התקנו פה 3 מערכות על מנת להרחיק את החתולים מלעבור את המעבר מדרגות הזה לסופר, אשר מערכת אחת מונעת מהם להיכנס למדרגות מצד אחד, מצד שני כאן ספקים של הסופר, והמערכת השלישית מרחיקה אותם מהשטח שקרוב למדרגות, שלא יבואו מהגג, כמו שאפשר לראות.